תרגיל גדודי שכזה לא רואים בכל יום. מאות חיילים מכלל חטיבות חיל הרגלים, ביניהם גולני, צנחנים, גבעתי, נחל ויחידת עוקץ, התאמנו בכיבוש הכפר הערבי המדומה בלדיר, כחלק מההכשרה שלהם בקורס המאקים. באנו לאימון של קורס המאקים, לחימה בשטח בנוי, שהייעוד שלו הוא להקנות למפקדי הכיתות את היכולות לפקד ולשלוט בלחימה בשטח בנוי. אין סרט מלחמה אמיתי בלי חייל מרינס במבטא אמריקאי כבד. ואכן נעשה שיתוף ייחודי עם כוח מיוחד של המרינס, שחבר לכוחות הפזורים בשטח. זאת כחלק מחיזוק היחסים בין צבא ארצות הברית לזרוע היבשה. השת"פ החל לפני מספר שנים, כאשר משנה לשנה הוא מתעצם ונהיה חזק יותר. מה שאנחנו רואים היום זה, אני קורא לזה אירוע C, כי זה בעצם פעם ראשונה שגדוד ישראלי מבית ספר למקים בעצם נלחם כתף לצד כתף, תוקף כתף לצד כתף, פה במעלה, לצד כוח מהמרינס, יחידה מהמרינס. מי שנקלע לכפר זה באותו היום יכל לחשוב שהוא נמצא בסרט מלחמה אמיתי. כאשר סצנות כמו פיצוצים, חטיפת חיילים, יריות מכל עבר, מסוקים ובעיקר הרבה עשן, מעוררות את הכפר לחיים. You all have been doing this type of operation for a long time. We've been learning for years how to improve our tactics, techniques and procedures in doing urban operations. This facility that you have here is world class, and it's a great opportunity for our Marines to come here and use it with their counterparts in the Israeli army. תרגיל גדודי שכזה מוכיח שוב שאנו יכולים, או כפי שידידינו האמריקאים היו אומרים, yes we can. yes we can להיות צבא מאומן, ערוך ומוכן לכל סוג ומצב לחימה.